שלום, היום נראה לכם איך לפתוח חשבון VPN חדש. נכנסים למובי בוקס, קודם כל VPN זה רק שנייה. בכללי VPN. אוקיי, עכשיו נכנסים למובי בוקס, למור האחרון, מור, ואז לשלישי FAQ, לשלישי יורדים טיפה, הנה פה רשום use help Jude. כאן זה העזרה, יורדים עוד. הנה פה, לפני התמונה הזאתי מראים לכם פה את האתר Just Free VPN, אוקיי? לוחצים על זה, עכשיו פה יש לכם USA VPN, קנדה VPN ויוקראין VPN. אנחנו צריכים את ה-VPN של USA, שזה על משתמש us.just.com, והשם זה Just Free VPN, הסיסמה 8891. ניכנס להגדרות. הנה VPN, נכנס בחץ לערוך. הנה השם, כמו שאמרנו, חשבון Just Free VPN, פה זה us.justfreevpn.com. בתיאור אפשר לרשום מה שאתם רוצים, לא חייב, דע את זה, מה שאתם רוצים. בסיסמה זה 8891, אבל תלוי מה רשום אצלכם. אם אצלכם רשום סיסמה אחרת, אז תעשו סיסמה אחרת. זהו, רושמים PPTP וזהו, ואז מפעילים את זה. וזהו, מחובר פה למעלה, אם אתם רואים, ליד הזה של הווי-פיי. פשוט אנחנו נכנסים, נגיד סתם סרט, יכול להיות כל דבר, נגיד פרוזן, סתם שטויות, לא יודע. נכנסים לפה,
ב-VPN האינטרנט זה הרבה יותר לאט, האינטרנט זז ממש לאט. ב-VPN החינמי. אז אין מה לעשות. יהיה לכם חשבון אבל זה זוז לאט. פה יש לכם low, medium ו-edge גבוה. download. עכשיו זה מתחיל להוריד. וזהו. נראה לי שזהו. להתראות.